שלומית. אני נוסף. אנחנו שוב בפרק נוסף. היום אנחנו נדבר על בעיות שיניים בכלבים. וחתולים. וחתולים. סתם, אני מתלהבת מהדגם. מותר לי להתלהב. אז קודם אני הייתי רוצה לשאול בכלל, ממה או למה נוצר הריח הזה שהוא בעצם מאפיין את הבעיות, שיש איזושהי בעיה. אוקיי. אז הרבה פעמים באמת אנשים קולטים שמתעוררת בעיה רק כשמרגישים בריח הרע שנודף לעתים אפילו למרחקים רחוקים. הריח הזה הוא תוצר פעילות של החיידקים שנמצאים בפה. החיידקים מפרקים את הקולגן שנמצא בחניכיים, ואחד מתוצרי הלוואי של הפירוק זה מלח סולפית, שמזכיר גם במבנה הכימי וגם בריח חוץ פצצת סירחון. לכן אנחנו מריחים. אוקיי, זה לא נשמע טוב. יש דרך לגלות לפני שמריחים? כן, בהחלט. במהלך ביקורים שגרתיים במרפאה, הרופא הווטרינר מציץ בפה, מרים את השפתיים ורואה מה המצב. מה המצב? אוקיי, לא ידעתי. אני עושה את זה באופן שגרתי. פעולות נסתרות שלא גילו לנו עד היום. בעצם זה גם לכלבים וגם לחתולים, מדובר. נכון. אוקיי. אז איך מאבחנים, בעצם אמרת, גם לפי הריח וגם הווטרינר בבדיקה? כן. אז בואו נראה לכם כאן בדגם שתבינו על מה אני מדברת. זה במקרה דגם לסת של כלב, ואלה שיניים שנראות יפה, שיניים בריאות. בואו נראה מה קורה עם הזמן. אז כאן אנחנו רואים, מעבר לשן השבורה, אנחנו רואים התחלה של פלאק. פלאק זה למעשה אוסף, זה צבר של חיידקים, שאריות מזון, רוק ותוצרי פירוק ראשוניים של החניכיים. בהתחלה הפלאק הוא חסר צבע, הוא לבן, קצת קשה להבחין בו. הפלאק מופיע לראשונה אפילו בגיל 5 חודשים. אז לשים לב. כמו שאתם רואים, סביב הפלאק אנחנו רואים כאן שהחניכיים מקבלים גוון אדום, להבדיל מהגוון הוורוד הבריא של החניכיים הבריאות. הגוון הזה מצביע על תהליך דלקתי שמתפתח בחניכיים, שנקרא בשלבים הראשונים ג'ינג'יביטיס. ג'ינג'יבה זה חניכיים, שזו הרקמה הרכה שעוטפת את השיניים. אז בשלב הראשון אנחנו רואים פלאק, שעם הזמן הופך לאבן שן, וג'ינג'יביטיס. אם אנחנו מטפלים, בזה אנחנו עוצרים את התהליך. אבל לפעמים לא שמים לב, מזניחים, ואז מתפתחת בעיה הרבה יותר חמורה, שמערבת את כל הרקמות שנמצאות סביב השן. אנחנו קוראים לבעיה הזו בעיה פרי-אודנטיטיס. פרי זה מסביב, אודנט זה שן, ובעיות פרי-אודנטליות זה בעיות שהן מתפתחות סביב השן. אז כמו שאתם רואים, אחרי שהזנחנו את הג'ינג'יביטיס, חיידקים ממשיכים לעבוד. הם גורמים לנתק הליגמנטים שמחברים את השן לחניכיים, יוצרים כיס סביב השיניים, ובסופו של דבר השיניים משתחררות. אבל זה לא מספיק. הבעיה היא לא רק בפה עצמו, אלא החיידקים שנוצרים בפה מתפשטים עם זרם הדם. אחד מהמקומות שהם אוהבים להתיישב בהם זה מסתמי הלב, ואז לגרום לבעיות בלב או לזיהום דם, להלך דם. מחקר שעשו למשל עם מומיות במצרים, עשו להם בדיקות CT, לראות ממה מתו המומיות הצעירות. מומיות של כלבים וחתולים? לא, לא, מומיות של אנשים. אוקיי, אוקיי, אני יודעת ששם גם קברו איתם את כל ה... כן, כן.
אז אני לא מעורה מספיק בנושא הממצאים שגילו במומיות של כלבים במצרים, אבל כיוון שנושא דלקות הפה והשיניים הטרידו אותי בכלבים וחתולים, אז ניסיתי לבדוק מה קורה עם אנשים. אז לקחו מומיות של אנשים, ואנשים צעירים, ובדקו אותם בסיטי. והרבה פעמים הממצא היחיד שנמצא במומיות של אנשים צעירים היה מורסות בפה, זאת אומרת, זה היה גורם למוות. אתם יכולים להגיד, זה היה פעם, היום אנחנו כבר יותר משוכללים. אז אני לא יודעת מי זוכר את חבר הכנסת אלי אפללו מהליכוד, שגם היה לו אבסס בפה שקצת הזניח אותו. הוא פונה בניידת טיפול נמרץ מעולם המליאה והגיע לאשפוז במחלקת טיפול נמרץ במשך כמה חודשים, וכל זה התחיל מאבסס קטן בפה. אתם שואלים, איך אפשר למנוע את זה? המניעה הטובה ביותר היא צחצוח שיניים. כמו שאנחנו מצחצחים שיניים, חשוב לצחצח גם להם שיניים. יש מברשת מיוחדת לכלבים וחתולים? יש מברשת מיוחדת נחמדה שמתלבשת על האצבע. כמו לתינוקות. כן. אבל אפשר להסתדר גם עם מברשת שיניים רגילה, רכה שלנו, מה שכן. חשוב להשתמש במשחת שיניים יהודית לכלבים וחתולים. מעבר לתאימות הגדולה שלה, יש לה גם אפקט שערתי ברגע שהיא נשארת על השיניים, ואז היא משפיעה לטווח ארוך. גם לא צריך לגרגר ולשטוף את הפה אחר כך. וזה פעם, פעמיים ביום גם? רצוי. פעם ביום. אני יודעת שזה קשה. גם אם תעשו את זה פעמיים בשבוע, זה יותר טוב מכם. ישנם ממצאים נוספים, ישנו איזשהו תוסף מזון שניתן להוסיף לאוכל שמונע הצטברות אבן שן, ישנם גם מזונות רפואיים מיוחדים שמונעים או מעכבים יותר נכון את התפתחות הפלק ואבן השן, וישנם גם חטיפים או משחקים שאפשר לתת להם. כל זה מעכב. לצערי הרב, גם אצלם, ואני חוזרת אלינו, גם אצלנו, אין שום דבר שיכול למנוע ב-100% התפתחות פלק ואבן שן. החוכמה היא לעכב תהליכים, וכשזה כבר קורה, לטפל בזמן, למנוע הידרדרות. כי, כמו שאמרתי קודם, הפלק הופך לאבן שן, הג'ינג'יביטיס, דלקת בחניכיים, הופכת לדלקת בכל הפה, אז לעצור את התהליכים בזמן. כי חבל עליהם, וחבל עלינו. האמת שזה נשמע כואב, כל הדלקות האלה, זה בטח מפריע להם גם באכילה, או זה מאוד כואב. כל אחד יכול להיזכר כמה כאב לו כשהייתה לו דלקת קלה. כי הוא מיד רץ לרופא השיניים, גם אם אנחנו לא אוהבים אותם, הם פחות מדברים. והם מגיעים לפעמים במצבים מאוד קשים, שצריך לבצע בלית ברירה, עקירת שיניים, כי אם מגיע אליי כלב במצב כזה, שכל שורש השן חשוף, אי אפשר למנוע הידרדרות, צריך לעקור את השיניים. אנשים שואלים אותי, איך הם הסתדרו בלי שיניים? הם הסתדרו מצוין בלי שיניים בהשוואה לפה עם דלקת כזו. השיניים היחידות, אנחנו צוחקים, השיניים היחידות שחשובות לתפקוד תקין, אלה הניבים. פשוט כי הן מחזיקות את הלשון בתוך הפה שלו, תשמט החוצה. אז כמובן זה רק אלמנט אסתטי. בלית ברירה, אנחנו עוקרים גם נביאים אם צריך. כל זה בכלבים וחתולים, הבעיה הרבה יותר קשה. בחתולים, יש להם בעיה ששיניים נספגות.
מה הכוונה? יש לנו כאן, אז אמנם שלט, זה דגם של כלב, וקשה לראות את השורש התקינה, אבל יש לנו כאן את החלק החיצוני של השן, ויש כאן את צוואר השן. אצל החתולים, הבעיה מתחילה הרבה פעמים בתוך צוואר השן. אנחנו חיצונית לא רואים שום דבר, אבל מאוד כואב להם, הם בקושי אוכלים, הם מרעירים, הם בוכים, וצריך לשים לב. עכשיו, אצל החתולים, הדלקת בפריאוס הופכת לדלקת כללית בפה, שנקראת סטומטיטיס. אנחנו הרבה פעמים רואים, אין לנו כאן עוד פעם דגם של חתול, אבל רואים באזור השקדים אזורים גדולים מודלקים. לא ברור מה המקור לזה. מצאו קשר בין חיידק בשם קליצי, שנמצא בפה, לבין דלקת הפה הזה. החוכמה היא כמובן מניעה. אבל הרבה פעמים אנחנו מאמצים חתולים מהרחוב אחרי שהם כבר נחשפו לחיידק. ונשאר רק לטפל. בעצם החיידק מועבר מחתול לחתול. השאלה אם זה גם יכול לעבור לילדים ולאנשים. יש פה... קצת הבהלת אותי עכשיו. שאלה טובה. יש מחלות שאנחנו קוראים להן מחלות זואונוטיות, שעוברות מבעלי החיים אלינו. אנחנו נדבר על זה, זה באמת רעיון לנושא שיחה נפרד, כי חשוב להדגיש את זה. במקרה של הקליצי, הוא נשאר אצל החתולים. כן, אני חשבתי על זה שהרבה פעמים אני רואה חברות שלי ממש מתנשקות עם הכלבים לפה, זאת אומרת, לשמור את המרחק, לתת לכל אחד את הכבוד שלו ולא להסתבך סתם. כן, אכן כן, למרות שמחקרים אחרים הראו שדווקא החשיפה של תינוקות בגיל מאוד צעיר לסערות של כלבים ולכל המרכאות, במרכאות הלכלוכים שקשורים לכלבים, גורמת להם לפתח מערכת חיסונית הרבה הרבה יותר טובה. ואצל תינוקות שנחשפו בגיל צעיר לכלבים וחתולים, או בכלל לבעלי חיים, אנחנו רואים הרבה, הרבה פחות מקרים של אלרגיות ורגישויות. טוב, לדעת. כן. איזה כיף. טוב, סבבתי לארח אותך. נראה לי שאת הנושא הזה הבנו, לעשות את המניעה, לנסות לצחצח שיניים לפחות פעמיים בשבוע, ולבוא לבדיקות אצל הוויטרינר, שהוא כבר... יגשש ויבדוק בלי שנדע. כן. או אם... עכשיו אנחנו כבר יודעים. אפשר לעשות את זה גם בבית, למי שמספיק ער לנושא. אבל הרבה פעמים באמת רק אנחנו עולים על הבעיה. אוקיי. כל אחד משהו למד. אז תודה רבה. המון תודה. שמי דליה קרני. התחלתי את דרכי ביישוב כמורה לאומנות לפני 33 שנים. אני זוכרת שמאוד רציתי כיתת אומנות, חדר אומנות, ולא היה אז. אז לקחתי את עגלת הילדים של ביתי והפכתי אותה לסדנת אומנות ניידת, ואיתה טיילתי בין הכיתות עד שהמנהלת הבינה את חשיבות העניין. וקיבלתי מרכז למידה, שיצרתי איתו פינות עבודה לפי זרמים שונים. קיבצתי את הציורים של התלמידים שלי, והפכתי אותם לחוברת הדרכה להורים, לאימהות, לסבתות, לגננות, למורים בכלל, כיצד לפתח יצירתיות אצל ילד. כי אני באמת מאמינה שבכל ילד חבוי אמן, אנחנו רק צריכים לשחרר אותו. אני משאירה לכם את זה לספרייה באהבה. בזמן הקורונה,
כשהיה סגר, ולנכדתי הייתה יום הולדת 5, ולא יכולתי לחגוג איתה, אז כתבתי ספרון עבורה, ואני אקריא לכם ברשותכם. הספר נקרא מגיני הגלקסיה הבאים. בארץ סין הרחוקה חי סיני גרגרן, תאבטן וזללן, שחשקה נפשו לאכול עטלף קטן. מצויד ברוגטקה, באישון ליל, מביתו יצא, ואל מערת העטלפים אט אט חדר. משך בקלע וקלה לו בול בפוני. העטלף המעולף נפל שדוד לרגליו. והסיני מרוב שמחה צהל, אל ביתו מאיר חשקל את העטלף לבשל. ואחרי שאכל ואכל ושבה, מדושן מעונג שכב במיטה. ולפתע, בלילה נאור, ממחושים עזים בביתנו, חומו עלה, ובגרונו הצטברה לך, אפצ'י, אפצ'י, ומשפחתו נדבקה. בגופם התנחל לו נגיף, נגיף זעיר שלא כתר מרהיב. אפצ'י ועוד אפצ'י, וכל העיר חולה. כידוע לכם ילדים, באמצעות מטוסים אפשר לגמוע מרחקים. הנגיף חיש קל התפזר, ובמהרה לארצות רחוקות הגיע. תשאלו את ההורים, מה זה אפקט הפרפר? הם יסבירו לכם. עוד ועוד אנשים בוחלו, עד שראשי ממשלות ישבו וחשבו וחשבו. ועצה תקסו. נסגור הגנים, נבודד הסקנים, את אמא ואבא נשאיר בבתים. נעצור את תנועת הרכבות, גם המטוסים לטוס יחדלו, וכל הילדים בשמחה יצלו, והבית יהפוך למגרש משחקים. שברו את הכלים ורק משחקים. עוד יום ועוד יום עבר, עד שנמסע על כולנו החופשה. ובעוד שאנו בבתים סגורים, החיות אט אט מהמחבוא יוצאות, מטיילות חופשי בערים וביערות, בגיל ובשמחה, ללא כל חשש ומורא. גם החור באוזון החלים, ואוויר צלול ניתן בכיף לנשום אפילו בעיר. השמש המשיכה לזרוח כל בוקר מבעד לעננים, ואנחנו בני האדם, שעל הטבע שכחנו לשמור, התרוצצנו בחדרים, ואת אמא ואבא קושיות שואלים, אמא, אבא, למה לגנים לא הולכים? שאלו הילדים המשועממים שמאוד מאוד רצו לפגוש שוב בחברים. אמא כחכחה בגרונה, ואבא את המצח גירד. צריך את האמת לילדים להגיד, כי אנחנו, בני האדם, חמדנים היינו, ושכחנו את הציווי מימי בראשית לקיים. בספר בראשית כתוב, אני מצטטת משפט קטן, כל מה שבראתי בשבילך בראתי. תן דעתך שלא תקלקל ותחריב את עולמי, שאם תקלקל אין מי שיתקן אחריך. ואנו, ששכחנו הציווי, היינו עסוקים רק לעצמנו להנעים, ולקנות עוד ועוד חפיצים שאת הכדור מזהמים. וכשהנגיף אט אט ניגף, שבנו בשמחה לגנים, מקפידים את ידינו היטב לשטוף, עד שהסבון שמח מאוד, כי כולנו רוצים בו עוד ועוד.
אנו הילדים מבינים שאי אפשר לסמוך על הגדולים. לכן ישבנו וחשבנו כיצד נמנוע מהנגיף אותנו שוב בבתים להגיף. חשבנו וחשבנו ומהר הבנו כי הכדור בסכנה נמצא, ועלינו מוטלת החובה אותו להציל. אנחנו נהיה גיבורי על שעליו נגן, נשמור על החיות שאוטוטו נעלמות, נשחררה מהכלובים, ועל המבוגרים שפישלו בגדול אנו נשמור, נקפיד למחזר והשפעה להפריד. ונעשה החלטה שיש לנו מספיק, וכולנו כל בוקר עם מנטרה לגן נשקים. אמא ואבא, תודה לכם על מתנת החיים, ותודה על כל מה שיש. אום מהונג, יש לנו מספיק. תודה. ילדים חמודים, אני משאירה לכם באהבה את הספר בספרייה. מקווה שבפעם הבאה שתגיעו הנה, הנגיף ייעלם ויעזוב אותנו, ואנחנו באמת ניקח את עצמנו להיות מגני הגלקסיה. בוקר טוב, רוני. בוקר טוב, מזל. הבאת אותי פה לשדה קלניות המדהים הזה. אני רואה נקודות אדומות בכל מקום. אבל יש גם סגולה. ויש גם מעט סגולות, וראיתי גם ורודה אחת. ויש גם לבנות, אבל לא בשדה הזה. עכשיו תשאלי למה פה יש בעיקר אדומות. ואם אני אקח אותך למקום אחר, פה בכוכב יהיו בעיקר לבנות, ויש מקומות שיש את כל הצבעים. מי אדום? אני בטוחה שתגלי לי. למה? יפה. אבל אני אפרט לך כל מיני גוונים שיש, ויש המון גוונים. אדום וורוד וסגול קיים וסגול בהיר ולבן וקרם ואפילו קצת ירק רק וכל מיני גווני ביניים. ואם תשאלי למה יש כמה תשובות, ותדעי לך כשיש כמה תשובות זה אומר שלא יודעים את התשובה הנכונה. כנראה שהתשובה היא מורכבת ולא יודעים בדיוק. כי לי פעם סיפרו שזה תלוי בסוג הקרקע. נכון, זה אחת הסיבות. ותלוי במאביקים, לכל אחת מן יש מאביק שונה. ויש גם סיבות גנטיות, ויש עוד כל מיני סיבות. הכי נוהבת כשאומרים כל מיני. זה בדיוק מחזיר אותנו לקודם. שכנראה מורכב ולא לגמרי בדיוק יודעים. אז יש לנו פה קלנית אחת סגולה, אחת אדומה, ואחת שהיא עדיין ניצן, ואת רואה את הגולגול השחור הזה? ששימה כבר לפרוח, ודאי. נכון, ואת רואה שהעלים הירוקים, העלי העטיף הירוקים, הם רחוקים מהגולגול השחור? זה אומר שבאמת היא בוגרת. ואת רואה שהעלי העטיף הירוקים, שקרובים לעלי הכותרת, מאוד קרובים, כך אנחנו מזהים. ואת רואה שזו יש לה כתר לבן? כן. ליד עברי הרביעה שלה? זה אומר שהיא בוגרת. ככל שהקלנית, נכון, ככל שהקלנית גדלה, עלי הכותרת גדלים, ואז רואים את הכתר הלבן שמעיד שהקלנית היא בשלב האבקה שונה. תחילה, מי שמבשיל ראשון, תנחשי מי, הביציות או האבקנים. תחשבי, ביציות, אבקנים, ביציות. ביציות, ידעתי. ידעתי שידעת. נכון. רק בדקתי שגם את יודעת. אחר כך האבקנים. שוב, את זוכרת? מניעת האבקה העצמית. עכשיו, מי שמאביק את הקלניות זה חיפושיות, ויש גם חרקים נוספים, זה תלוי באמת בצבע שלהם, וזה גם גיאופית. גם הקלנית היא גיאופית. נכון. אוקיי. באדמה, בקיץ, מתחבאת הפקעת הקטנה, הפקעת קטנה וחומה, ומדי שנה גדלה פקעת חדשה, מעל הקודמת, שהיא מתרוקנה בינתיים, והיא נשארת כקליפה מתחת להפקעת החדשה, ויש שורשים מיוחדים שמושכים אותה כלפי מטה, כדי שהיא לא תצוץ מעל האדמה. יפה. עכשיו, המילה, השם קלנית, נתן אותה מישהו ב-1800 ומשהו, אני כבר לא זוכרת, כי היא יפה כמו קלה. הוא בטח ראה קלנית לבנה. אם הוא היה רואה את האדומות, נראה לי שהיה לו אסוציאציה. אולי הסמיקה, אולי זה הקלה. הקלה המסמיקה. הקלה המסמיקה בערב החופה. מפעם, את זוכרת? אחרי שהיא הייתה שעתיים בשמש בים קודם, כדי לראות אותו. לא, לא, כי היא חששה מה הולך לקרות אחרי החופה, כשהאורחים כבר לא יהיו. יכול להיות שזאת הסיבה. עכשיו, עוד דבר.
את אמרת לי מוקדם בבוקר, ואני אמרתי לך, לא כדאי מוקדם בבוקר, כי הקלניות נסגרות לעת ערב ונפתחות בבוקר. תשאלי איך, מה המנגנון. אז אני אספר לך. ברור. נכון שסיפרתי לך שהקלנית עליה הכותרת של הגדלים? אז בלילה גדלים התאים שנמצאים בחלק החיצוני של ה... עלי כותרת, ואז הם מתארחים. כמו שהיינו עושים תרגילי סדר בצבא, אז זה נסגר. ובבוקר מי יגדל? התאים שבפנים. ואז זה נפתח. עוד טריק של הטבע, נכון? עכשיו תשימי לב לאן פונות כל הכלניות, לאיזה כיוון? כיוון השמש, ברור. ואת זוכרת שבעצם עלי הכותרת היפים של הגיאופית, אם את זוכרת מה זה גיאופית? ברור, את הסברת לי בסרטון הקודם. גיאו, מה זה? אדמה. אדמה. ופית, צמח. אז יש להם, שוב, את האיבר ההתחדשות התת-קרקעי, שבמקרה הזה זה פקעת, והיא מוציאה עלים, להראות לך את העלים? בטח. הם גזורים. פה הם קטנים. זה אלה, את רואה? אלה העלים של הכלנית. הנה גם פה, את רואה? את העלים הגזורים. קצת מזכיר פטרוזיליה, אז אלה העלים, לא לדרוך עליהם, כי גם זה צמח בר מוגן. ויש לי הרושם שנדמה לי שזה הפרח הלאומי שלנו, אור הכפת, כי פעם אני חושבת שהכריזו על זה, פעם על זה, שתיהן מנצחות לדעתי. שתיהן מקסימות. לגמרי. עכשיו, הזרעים שהתפתחו פה מהחלק הזה, הם יהיו כאלה עם שערות קטנות עדינות. כמו בסביון, קטנים כאלה, חמודים. לא בדיוק, אחרת קצת, אבל גם הם ככה מתעופפים יותר כגוש, אין מצנח כזה, אלא... כל הזרע עטוף במין שערות כאלה עדינות קטנות, כמו מוך כזה, מוך. יפה. מוך אומרים בעברית? מוך, אני חושבת. זהו, אני חושבת. את רוצה עוד משהו לדעת על הכלנית? אמרנו שיש את ההבדלים של הצבעים. נכון. האמת שפעם ראיתי כלנית שהיה לה גם, שהייתה כנראה מתורבתת, לא, והיה לא, לה כמה צבעים ביחד. יש לי צילומים מהבר שהבסיס הוא אדום והשוליים הם לבנים, יש לי מגוון, אם את תרצי אני אשלח לך ואת תראי, יש ממש מגוון מאוד גדול עם שילובי ביניים. שילובים. מאוד יפה, כן. יפה. נכון. טוב, כיף לנו פה. ואין על הטבע שלנו. יפה לנו פה. לגמרי. בחרנו לגור במקום הכי יפה, ולא סתם. כנראה, כנראה בחרנו לא סתם. יפה, המון תודה. בכיף.